ואנחנו נכנסנו לקיבוץ והם פשוט איכשהו זיהו אותנו ורצו לעברנו וישר לקחנו אותם הצידה, יש שם מין שלוחה כזאת של דשא ושכבנו מאחוריה ושם ובדקנו אותם. בהתחלה הגיעו רק האבא והתינוקת ואז אילה הגיעה. היא אמרה שהיא רופאה ושמחבל נכנס אליהם הביתה דרך החלון, הרביץ לה עם אבן ואז שרף את הבית. נעמסנו פצוע אחד בסד ומרחוק ראינו איזה סונומה שדוהרת ובתוך הדבר הזה אני רואה אבא מחזיק תינוקת ואת אמא מדדים למסוק, נראים באמת כאילו בכוחות על, אני לא יודע לתאר את זה. בעצם החוויה במסוק, כאילו אני זוכר שאני ממש קפאתי מקור, כאילו הם כיסו אותי בשמיכה הזאת וכאילו אני זוכר את עצמי מאוד רועד, אבל כל דקה וחצי כאילו אני מנסה להתרומם ואומר לו מה עם יעל ומה עם אליי, תבדוק אותם, אל תיתנו להם שלא יקרה להם כלום, ואותו דבר אני שומע את אליי אומרת להם עליי. הגענו לשיבה והורידו אותי מהאלונקה, ובעצם בשלב הזה מפרידים אותי מאליי ויעל. במצב קשה כשהם סובלים מגוויות, אליי ואריאל מגיעים בהכרה מלאה לשיבה. אליי רופאה בעצמה לא מרפה מהצוות הרפואי, מבקשת שלא להרדים אותה לפני שתראה שיעל מטופלת ומוגנת. כל האדרנלין לדעתי ברגע אחד קרס לתוך עצמו, ואז אני הולך לישון כאילו 8-10 ימים אני חושב. בחודש מאי האחרון חגיגת שבועות בקיבוץ כפר עזה. אולי התיעוד האחרון של הקהילה הזאת חוגגת יחד. בין החוגגים, אריאל, אליי ויעלי הקטנה. המשפחה שלי. אני מתרגשת יותר כיף, ככה אליי. האירוע הבא של הקיבוץ היה אמור להיות האפיפוניאדה. היא הייתה צריכה להתקיים בדיוק באותה שבת, 7 באוקטובר. שבת שבה הכל השתנה. איזה שיר אתה רוצה? איזה שיר? איזה שיר? אחרי רצח רבין, הבנתי. זה? זה אריאל? כן, אפשר את זה, תראה. מה דווקא זה? כמו דלתות שנפתחות בלילה. עכשיו אריאל מורדם ומונשם במחלקת הכוויות של שיבה. עדיין לא יודע שבטיפול נמרץ ילדים מושפזת יעל ביתו. בחדר הסמוך אשתו אליי.
היא סובלת מכוויות ב-60% מגופה ובמצב נשימתי קשה בעקבות שאיפת עשן. צרורות? נצרורות, אריאלי. לא שירו? לא יורים כבר, די, זה נגמר, אריאל. זה נגמר. כמה ימים לאחר שאריאל מתעורר הוא מובא לפגישה הראשונה עם יעלי שלו. את יודעת שגם אני, כמוך, גם לי יש תחבושות. יפה שלי. הראשונה שהתעוררה הייתה יעל, רק בת 1.5 שנה. עכשיו יחד יחכו לאמא אליי שתקום ותשלים את התמונה. הגענו ביחד ופשוט לא אמרנו ביי ולא נתנו נשיקה ופשוט נעלמנו לה. אני חושב שלקח עוד 3-4 פגישות אחרי זה עד שבעצם היא נפתחה אליי וכאילו היינו צריכים את האיחוד הזה ביחד, ישנים ביחד, אוכלים ביחד, מבלים ביחד וכאילו זה היה מדהים לראות איזה קפיצה היא נתנה, כאילו כמה הייתה צריכה את אבא וכמה אני הייתי צריך אותה. עכשיו מחכים לאליי שתצטרף אלינו. לאחר כמה ימים מצבה הנשימתי של אליי מחמיר והיא מובהלת לטיפול נמרץ. רק אז, כשהיא מחוברת לאקמו, אריאל פוגש בה לראשונה. אמרתי לה כמה אוהב אותה, וכמה היא חשובה לי, וליעל, ושאנחנו בסדר, שאנחנו מחכים לה והיא חזקה, ושאנחנו רוצים כבר שהיא תצטרף אלינו, כי זה לא יכול להיות אחרת, כאילו. לא שרדנו את כל זה בשביל לחזור 2, ואין מצב שאנחנו חוזרים 2, אנחנו חוזרים רק 3. שהיא יוצאת מזה לא משנה מה. מאז אריאל הולך בכל יום לאליי, מנשק, מחבק, לוחש לה, והמסר שלו אליה ברור מאוד. חלס, בואי תחזרי, יש לך ערימות של כוח, תגייסי אותם, בואי תביאי חזרה אלינו. מחכים לך, בבקשה. שבת קודשך בעבר ברצון נחלתנו ברוך אתה אדוני מקדש השבת. אמן. שבת שלום. בדיוק כמו באותה שבת אליי משיבה מלחמה ופוקחת את עיניה. לדבר היא עדיין לא יכולה. חכה, נשמע את הקול שלך שוב, את יודעת. זה קשה לקרוא לך את השפתיים ככה, זה מתסכל אותך וזה מתסכל אותי חכה כבר שנוכל לשמוע אותך טוב. אבל עוד קצת. צעדים קטנים. אלה, נכון? קטן עלינו. אימוש היפה. אימוש היפה. שבוע טוב. אחרי 50 יום זה קורה. אליי מנותקת מהמכונות של טיפול נמרץ וחוזרת למחלקה. שלום אנשים יקרים, חזרנו אליכם, שבנו. שלום, ברוכים הבאים. אליי, מה שלומך? עכשיו את משענת, בסדר? עכשיו, כמו שאת נמצאת, גם אם את נורא רוצה ליפול, את לא יכולה. את הרבה יותר טובה ממה שאריאל היה בהתחלה. לראות את אימוש. אימוש בשיקום. אוי, הנה אימוש.
טוב. ישנתי. שלום יפה שלי. מה הדבר הראשון שאני זוכרת שהתעוררתי? אני זוכרת את אמא שלי ואחותי כזה, מעליי. אומרות לי שהכל בסדר ושאנחנו פה איתך. ואז התחלתי להסתכל סביב וראיתי מכונות וצינורות וכל מיני כבלים. והבנתי שאני בבית חולים. ולקח לי עוד איזה דקה כזה להתאפס על עצמי ולהבין ולהיזכר במה היה ולמה אני בבית חולים. פסנתר על הסנתר, פסנתר על הסנתר, פסנתר על הסנתר, פסנתר על הסנתר. ולרגע הזה הם חיכו הרבה זמן. הרגע בו יוכלו לשבת יחד, לספר את סיפור הגבורה שלהם כמשפחה. בום, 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 בום. היה מתח מטורף. רצנו לממד, שזה החדר של יעלי. די מהר הייתה הפסקת חשמל, אבל ברגע שאמרו שיש מחבלים, אז באינסטינקט אני יצאתי והבאתי סכינים מהמטבח. שמנו כוורת כזאת, ספרייה של יעלי, על הדלת של הממד. פתאום אני שומע דיבורים בערבית. ולא עברו 3 דקות, ופתאום נפתחה הדלת של הממד. כך בפתאומיות. אני רואה אותם, הם לא רואים אותי, אני מסתתר מאחורי הספרייה, ובעצם כאילו מציץ בחצי עין כזה, זורק עליהם סכינים שלקחנו לממד, ספרים, צעצועים של יעל. כתבתי הודעה למשפחות שלנו, שהם נמצאים אצלנו בבית, והם מדליקים אש, ואנחנו אוהבים אותם. ההודעה האחרונה הזאת מתקבלת אצל ההורים של אליי, מוטי ויהודית חוגג מאופקים. שם הם נצורים בעצמם מתופת המחבלים. בקצה השני של כפר עזה נעולים בממד שלהם יוסי ופרידה גולן, הוריו של אריאל. גם הם מקבלים את אותה הודעה האחרונה. אחרי כמה 3-4 דקות התחיל כל החדר להתמלא עשן. ברגע שראינו שאנחנו ממש כבר שואפים המון עשן, החלטנו לצאת. אנחנו מתיישבים על הדלת של החדר שינה שלנו, אני ויעל נשענות עליה, והוא מרים את המזרון עלינו כזה, לגונן עלינו. ואז הם זורקים מהחלון אבנים, בקבוקי זכוכית של בירה. פתאום שמענו איזושהי לחישה כזאת, איזה ששש, ופתאום אף פנימה איזה בלון גז, עשה איזה מין פיצוץ כזה וגל של אש, שבאמת שרף אותנו בפעם הראשונה. אני חושבת מהכאב, מהאלם של הכוויות, הוא לא רצה לקום יותר. אני ממש זוכר שאמרתי, אני לא ממשיך, כאילו, איזה משהו כזה. אז היא נתנה לי איזו דחיפה כזאת, בוא, הולכים למקלחת, כאילו, כאילו איפס אותי ברגע כזה של... אתה איתנו, אתה לא הולך. ואז אנחנו נכנסים למקלחת, סוגרים עלינו את הדלת. פתחתי מים, שטפתי את עצמנו, אותי ואת יעל, יעל הייתה בידיים שלי. הם שמעו שפתחנו מים במקלחת, הם שברו את החלון וזרקו בלון גז. אחרי זה הוא נאבק איתי עם קרש שהוא הכניס, והוא התחיל כאילו לעשות ככה. דרך החלון, אני תפסתי את זה ועשיתי לו בחזרה עליו. פתח לי את הגבה כזה. כל הידם, אבל... ובשלב הזה אני פתאום שומע אותם, אומרים, יאללה, רוח, בוא נלך מפה. ואני רואה אותם מהחלון מתרחקים. אמרנו אליי ואני, טוב, חייבים לברוח. אריאל קפץ מהחלון, נתתי לו את יעל, ואז קפצתי אני, שנינו עם בוקסר וחולצה, אני עם תחתונים וחולצה. יצאנו יחפים. זה מין דרך 2 בתים כאלה, שהיא גם מוסווית. שמענו את היריות קצת רחוקות מאיתנו. הגענו לכיוון הבוסתן. יש אזור כזה של טרקטורים, והיה טרקטור גבוה בזריעה. אז אמרתי לאריאל שאני חושבת שזה מקום טוב להתחבא שם.
עלינו לשם ויש כזה פרזנט שהתחסנו, ונשארנו שם, התחבאנו. ויעל התחילה לבכות אז, וכדי להרגיע אותה וגם כדי לתת לה קצת מים, אז לא מים נוזלים, אז הנקתי אותה שם. קצת עזר, אבל היינו מכוסים בכוויות, אז הכל מאוד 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 כאב. לא הבנו את גודל הדבר. איך יכול להיות שאנחנו מקבלים הודעות על גבי הודעות של אנשים שנאבקים על החיים שלהם, אנחנו נאבקים על החיים שלנו, ואף אחד לא בא ומגן עלינו. ואז באיזשהו שלב יעל התחילה כזה להירדם, להתאפץ. אז אמרתי לאריאל שזה כבר מסוכן ואנחנו צריכים להתקדם לטיפול רפואי. ירדנו, הסתכלנו סביב והתחלנו להתקדם לכיוון השער של הקיבוץ. עברנו בין מיגונית למיגונית, הסתתרנו. וקצת אחרי המזכירות ראינו קבוצה של חיילים בקריאה, מתכוננים להיכנס. ברגע שראיתי אותם, בעצם רצתי קדימה ונופפתי להם, ואז הם כאילו שמעתי אותם אומרים, יש פה מישהו עם תינוקת ויש מישהו מאחוריו. כל מה שעשינו, אמרתי את זה לאריאל, להורים שלי, שאני לא חושבת שהיינו נשארים בחיים בלי יעל. כי יש איזה אינסטינקט כזה, אמאי, אורי, של לעשות הכל בשביל להציל את הילד שלך. ואמרתי לאריאל, לא אכפת לי שאנחנו לא נשארים בחיים, אבל שיעל תהיה בסדר. וכשראיתי אותה, אז כל כך התרגשתי ושמחתי שהיא בסדר, שהצלחנו. זה הדבר שהכי היה חשוב לנו. מאוד.